אחת. תביא לי גם אחת. גילה, למה את צועקת? זה אי אפשר. גילה, למה? צועקת, תגידי משהו. תקנו לי פעם סיגר. גילה. היא לא קונה לי אף פעם. חייתי לסער, קופסה. חייתי קופסה עכשיו. נכון. גילה, למה את צועקת, גילה? לא, לא, אין לי כוח על הבוקר, תעשי לי טובה. תחזיקי. ננסי. אני פה עכשיו. עשו לי, גילה, חברת ילדות. נו, רגע, ככה. איזה יפות, איזה יפות הם, איזה יפות. לא, אל תוציא, אל תוציא, אסור בפייסבוק. לא מעניין לך. אסור, אסור, הסגרו לי את הפייסבוק. מה זה? גילה, זה לאפות. לא, עכשיו יריבו איתי כולם. זה כבר לא חזה, גילה, זה לאפות, אתה לך עליה. זה לאפות? כן. ולמטה זה לקרדה. אל תוציא. קוקטייל, קוקטייל גילה גולדשטיין. תראי איך יצאתי יפה. לבית גילה גולדשטיין, love you.